הרבה מהכאב שאנחנו חווים עולה בעקבות הפער שיש בין הרצונות שלנו לבין המציאות. הדרך לעבוד עם הפער הזה זה לתרגל קבלה. אני רוצה לדבר איתכם פה על מה זה אומר לתרגל קבלה. אבל לפני זה בואו רגע נשים את האמת על השולחן. בקשת החוויות האנושיות שיהיו לכם בחיים, יהיו לכם חוויות מופלאות ומדהימות, זה חלק מלהיות בן אדם. אבל גם תחוו אובדן וכישלונות, גם זה חלק מלהיות בן אדם. איכות החיים הכללית שלכם תיקבע פחות על ידי מספר הרגעים המעולים שיהיו לכם, ויותר על ידי הדרך שבה תנהלו את עצמכם בזמנים הקשים יותר. קבלה היא המפתח בהתמודדות עם הדברים הקשים יותר כשהם קורים. כשדברים שאנחנו לא רוצים שיקרו קורים, זה כואב, זאת עובדה. אבל כשאנחנו מתנגדים לכאב שלנו, אנחנו מכפילים את הסבל שלנו. זאת נוסחה פשוטה. כאב כפול התנגדות שווה סבל. כאב זה מה שאתם מרגישים כשמשהו קשה, לא נעים, עצוב או מפחיד קורה. אבל להרגיש את הרגשות האלו זה דבר שהוא בלתי נמנע. זה חלק מהחיים. התנגדות היא כל הדברים שעושים בשביל לברוח מהכאב, להילחם בו או בכל צורה לא לקבל אותו. תחשבו על זה בצורה כזאת. הכאב הוא כמו תיק, שיכול להיות ממש כבד, שמדי פעם צריך להחזיק אותו קרוב אליכם. ההתנגדות לתיק הזה, זה כמו להחזיק בידיים את כל כובד המשקל שלו כמה שיותר רחוק מכם. מה יהיה יותר כבד? להחזיק משהו כבד שצמוד אליכם, או להחזיק את אותו דבר כמה שיותר רחוק מהגוף? אם טעיתם לשנייה, אז כן, עדיף להחזיק אותו קרוב. הבעיות הרגשיות הכי גדולות מתחילות לקרות כשאנחנו לא רוצים בכל מחיר להרגיש עצבות או כעס או פחד, ואז אנחנו עושים הכל בשביל שהם לא יהיו שם. כל כך הרבה אנשים סובלים מחרדה, מהתפרצויות זעם ומדיכאון בדיוק בגלל המאבק הזה. ומה שבעיקר מפתיע זה שקביצת האמון הכי גדולה שהם צריכים לעשות מתוך המצבים האלו היא להפסיק להילחם בהם. כי להפסיק להילחם זה אומר שצריך ללכת לכיוון הכאב במקום לברוח ממנו. וזה ירגיש בהתחלה ממש הפוך לכל מה שהאינטואיציה שלכם אומרת. אז זה הדבר שדורש כל כך הרבה אומץ, ללכת לכיוון הפוך ממה שידעתם עד עכשיו. אז בואו קחו לכם רגע ותשאלו את עצמכם לאיזה כאב בחיים שלכם אתם מתנגדים. אחרי שבדקתם את זה, אני מזמין אתכם לדמיין מה זה אומר ללכת לכיוון הכאב הזה, לקבל אותו ולהיות איתו. יכול להיות שיש שם משהו שמחכה לכם כבר הרבה זמן, שרק תהיו איתו לרגע, ותיתנו לו לכאוב פשוט איכשהו. מוזמנים באהבה לכתוב לי מה גיליתם, אני פה ואני עונה.